היי, אני עדי סימון בר מהמרכז לפיתוח מודלים וכלים חווייתיים, ואנחנו היום נמצאים בסרטון הראשון, בטיפ הראשון שאני רוצה לתת לכם לפיתוח קורס וירטואלי. והנושא שלנו היום הוא אפקטיביות. מהי בכלל אפקטיביות בהקשר של קורס אינטרנטי? המשמעות היא שהקורס משיג את המטרות שלשמן הוא נוצר. בעצם, קורס אינטרנטי טוב, איכותי, זה קורס שמצליח להקנות מיומנויות, כישורים וידע לטווח הרחוק. ואיך עושים את זה? בעצם מה שצריך לעשות קודם כל, השלב הראשון הוא להגדיר מטרות ברורות. ותזכרו, המטרות תמיד מוגדרות מנקודת המבט של המשתמש. כדי שאנחנו נגדיר את המטרות בצורה ברורה ומדויקת, נשאל את עצמנו 4 שאלות. השאלה הראשונה היא, מה הלקוחות שלי צריכים? השאלה השנייה, אילו כישורים ומיומנויות ילמדו בקורס? השאלה השלישית, מה התועלת שתצמח ללקוחות שלי מהקורס הזה? והשאלה הרביעית, איזה שאלות הקהל שלי היה יכול לשאול אותי אם הוא היה יכול?